שבוע טוב, בוקר טוב, 10:10, יום אחרי שבת ארגון, אז לכבוד השבט החדש, שבט השחר, אולי להגיד בכמה מילים, מה זה בעצם השחר הזה? מה זה או מי זאת איילת השחר, ועל מה בעצם חשיבות השם הזה, ואיך זה נוגע גם לתקופה שלנו? כי מסתבר שהשחר זה הרבה יותר מאשר שוקולד, אף שחברת השוקולד כבר התחילה להיכנס לעניינים. אז בואו נתחיל מהמחשבה הבאה, שבעצם יש שתי אמונות לגבי גאולה בעם ישראל. יש אמונה בגאולה ויש אמונה במשיח. הייתי אומר, מהו המשיח בעם ישראל? האם זה רק אדם ואיזה רגע כזה שפתאום יבוא המשיח? או האם המשיח בעם ישראל זו תקופה ארוכה שבה הדברים יתחילו לנוע מחושך לאור, מגלות לגאולה, ממקום לא טוב למקום של תיקון עולם? ויש בדבר הזה בתוך עם ישראל עד עצם היום הזה תפיסות שונות, הפוכות, שגוזרות הבדלים עמוקים מאוד. תפיסה שמאפיינת בוודאי את הקצה החסידי, סאטמר, במידה רבה גם חב"ד אגב, וחסידויות רבות אחרות, זה שהמשיח הוא אדם, והמשיח יופיע בצורה של רגע, זאת אומרת, עד שיבוא המשיח ויגאל אותנו, אנחנו במציאות של גלות. גם אם אנחנו בארץ, ויש לנו מדינה, זו מציאות של גלות. על פי מה שכותב הרבי מסאטמר, גם אם תהיה מדינה, אם המדינה הזאת הייתה, מה קורה מחר דמוקרטית? היה נבחר פה ראש ממשלה, צדיק יסוד העולם, שרים צדיקים וכו', אז זה היה עוד יותר גרוע, כי עצם הקמת מדינה בלי שהגיעה גאולה מהשמיים, בלי שבא משיח וגאל אותנו, זה הכפירה הכי גדולה, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, ובמובן הזה התפיסה הזאת בעצם מייצרת איזה דיכוטומיה כזאת, איזה פער עצום שאומר את הדבר הבא, גלות, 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 בום, גאולה שלמה. כלומר, זה יבוא מלמעלה, זה יבוא באיזה משיח שיעשה את זה, אולי בדרך נס, אולי באיזה דרך אחרת, אבל זה נורא ברור שהקדוש ברוך הוא שלח אותו, והוא עושה ונגמר הסיפור. אבל הדרך שאנחנו חזים בה, אנחנו תלמידי עולם הסוד, תלמידי הרב קוק, תלמידי הרמח"ל, המהר"ל וכו', אנחנו חזים בדרך שאומרת שהגלות והגאולה זה לא גלות בום גאולה. כמו שעולם הזה ועולם הבא זה העולם הזה ופתאום משום מקום עולם הבא. העולם הבא הולך ובא, המשיח הולך ובא, ובעצם האמונה היא לא באיש, לא שלא יהיה איש כזה, ייתכן שיהיה איש כזה והוא יהיה מלך, שימלוך עלינו, הכל בסדר, אבל יש תהליך כזה, או לשון המדרש, 6,000 שנה העולם, 2,000 שנות תוהו, 2,000 שנות תורה, 2,000 שנות משיח, כלומר ש-2,000 שנים שבהם יש תהליך ארוך מאוד מאוד מאוד, שבקצה הוא גאולה שלמה, אבל בדרך אליו התפתחות של גאולה. לכן הנושא בחודש ארגון של בני עקיבא היה גאולה כמעה כמעה. זה על בסיס המדרש המפורסם, רבי חייא בר אבא ורבי שמעון בן חלפתא היו מהלכים בבקעת ארבל וראו איילת השחר. אגב, זאת הסיבה שקיבוץ איילת השחר נמצא שם בדיוק באזור הזה שאפשר לצפות ממנו אל הארבל. אמר לו רבי חייא, כך היא גאולתן של ישראל בתחילה כמעה כמעה. כל מה שהיא הולכת היא רבה והולכת. כמו שכתוב, כי יושב בחושך השם אור לי. כך בתחילה הוא מרדכי יושב בשער המלך, ואחר כך ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, ואחר כך וישוב מרדכי את שער המלך, ואחר כך ומרדכי יצא מלפני המלך במלבוש מלכות, ואחר כך
וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, כלומר גאולת יהודי שושן ויהודי העולם באותה תקופה לא הייתה בום, תהליכים כמעה כמעה, לאט לאט בסבלנות, כמו הילד השחר שבהתחלה אתה רואה רק רגעים של אור, ניצוצות של אור, ואחר כך היא מוסיפה והולכת ומתגלה בצורתה השלמה. אז בואו נדבר על השחר. השחר, שם השבט החדש. אם אני אשאל כל אדם, אני אשאל אותו, מה זה שחר? הוא יגיד לי, זה אור. יש לנו אפילו, יש לי אחיינית מתוקה, ומיוחדת במינה. קוראים לה אור שחר. כלומר, כדי לא להתבלבל, מה זה שחר? שחר זה אור. אבל אז צריך לשאול עוד שאלה. והשאלה היא, אם שחר זה אור, אז למה קוראים לזה שחר? כי שחר זה שחור. בוקר אור, אני יכול להבין. אור שחר זה האור, כאן אני כבר בא אל התשובה כמובן, זה האור שבעיצומו של השחור. כמאמר המשורר, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. יש רגע כזה שנקרא שחר, והשחר מאוד חשוך בשחר, אבל בתוך החושך הזה כבר מתגלים ניצוצי אור, ואלה רגעים גדולים. וכתוב בשולחן ערוך, שולחן ערוך פותח את ההלכות שלו עם השבט החדש, ואומר שאדם צריך להיות גיבור כארי, אז כנמר וכו' וכו', ושיהיה הוא מעורר את השחר. כלומר, אתה צריך להיות מסוגל להסתכל בחיים על הנקודה הזאת, החשוכה הזאת, המסובכת הזאת, שנראית כמו לילה, ולראות בה את ניצוצי האור. כך הגיעו לתם של ישראל, כשנראה מאוד מסובך ומאוד קשה. עכשיו תראו, השם הזה, השחר, היה יכול להופיע לאורך כל שבטי בני עקיבא, ותמיד היה מה לומר עליו. בכל דור זה היה רלוונטי. אולי היום פחות מדורות אחרים, כי כבר אתה רואה את גאולתם של ישראל, ואתה רואה פה מדינה, ואתה רואה פה סגסוג, ואתה רואה... אבל היום, אולי מה שמערער על אותה גאולה, זה דווקא סוגיות של תרבות, וסוגיות של נסיגה מרעיונות של משפחה, וסוגיות של נסיגה מרעיון של ציונות וכו'. כלומר, דווקא הגאולה מבחינה פיזית מאוד ממומשת, מאוד חזקה, והכל פה בנוי לתפארת, ויש באמת עוצמה אדירה, ועל פי מקורות זרים יש לנו גם פצצות אטום, ככה אומרים. אבל דווקא הברוח נדמת איזו נסיגה כביכול. פתאום הכל מתערער ושאלות על הכל. ודווקא אל מול הדבר הזה, צריך לומר, כך הגאולתם של ישראל. לפעמים מה שנראה לך הכי שחור, לפעמים סוגיות התרבות שהופכות להיות כל כך קשות, אין עצמם הזדמנות לגלות אור עמוק מזה וגדול מזה. זה הסיפור של השחר. רבי נתן מברסלב אומר, על אותו שולחן ערוך, על הלכות של אור החיים ממש בהתחלה, הוא אומר שבכל אדם יש נקודה כזאת, שהיא נקודת השחר. היא הנקודה שכשהוא מסתכל במראה הוא אומר, כל כך שחור אני. אני כל כך שחור, אני כל כך נורא, אני כל כך תמה, אני כל כך גרוע, אני איום ונורא. ואז הוא צריך לצאת לאותו מסע של לעורר את השחר, לגלות מה מסתירה אותה נקודה שחורה, כמה אור יש בו, כמה ערך יש בו, כמה עולם ומלואו יש בו, שיהוא מעורר את השחר. וזה מה שעשה דוד המלך, כשהוא ניגן על הכינור ועבד על אותה נקודת שחרורית כדי לגלות שהיא אור בעצם, שיילת השחר. וזאת המשימה בדור שלנו, כל אדם כלפי עצמו, וכל אחד כלפי החברה כולה, כי נורא קל להסתכל על כל מיני תהליכים שקורים בעם ישראל, ורק לצעוק חמאס ולצעוק כמה זה גרוע והיום ונורא, ושוד ושבר, ולתלות פצ'קבין אם זה מלאכה קלה. אבל להיות מסוגל להסתכל בתוך השחר, ולראות את אור שחר. לראות את הפלא הזה, זה הדבר. ובסוף, בסוף חברת השוקולד צודקת. בסוף התברר שמהשחור הזה יצא מתוק מאוד מאוד
מזל טוב לשבט החדש.